זד ואלף ישבו זה לצד זה. קירות החדר הלבנים הקנו למקום אווירה קרירה, אולם אור השמש המלאכותי שנכנס דרך החלונות נתן אווירה נעימה וחביבה. אלף תמיד אהב לשבת ככה, ותמיד ביקש מזד לסדר שהחלונות יראו להם נופי טבע מהעולם הישן. היום זה בדיוק התאריך שבו אתם הגעתם לכאן, אמר אלף בחיוך. באמת? שאל זד בהפתעה. אתה עוקב אחרי התאריכים? כן, הנהן אלף. ממש הופתענו כשאתה וג'וסף הגעתם לכאן. אבל מאז הפכתם להיות חלק מאיתנו. וזה כאילו שניכם מאז ומעולם הייתם כאן. כן, חייך זד. אני בטוח שכך גם צ'אק חושב. הם חברים כל כך טובים, קשה להאמין שהם נפגשו רק לפני כמה שנים. אתה יודע, אמר אלף, לפעמים אני שואל את עצמי, מה יהיה הלאה? למה אתה מתכוון? אני ואתה שני האנשים המבוגרים ביותר על הסיפון, אמר אלף. ויום יבוא ואנחנו נמות. ואז מה? שאר הנוסעים בספינה יגדלו, יתבגרו, יזדקנו וימותו. ובינתיים ייוולדו דורות נוספים, וגם הם יגדלו ויזדקנו וימותו. אני לא כל כך מבין, אמר זד בבלבול. ממה אתה דואג? למה אנחנו כאן? שאל אלף. אני בטוח שזה היה דומה עבורך ועבור ג'וסף בספינה הקודמת שלכם. יש סיבה לכך שהאנושות נמצאת בספינות חלל שמשוטטות בלי שום יעד. כולנו מכירים את הסיפורים על איך כדור הארץ הושמד בלי סיבה נראית לעין, אבל לא יכול להיות שזה העתיד שלנו. להישאר כלואים כאן כשהעולם היחיד שאנחנו מכירים הוא הקירות הלבנים האלה ונוף מזויף מחלונות אלקטרוניים. הוא הרכין את מבטו, ולזמן מה זד לא אמר דבר. שניהם ישבו כך בשקט, ולאחר זמן מה זד נאנח. אני מניח שלא חשבתי על זה, אמר. אתה יודע, לפעמים אני שוכח כמה אני זקן. הייתי רוצה, אמר אלף, הייתי רוצה שלפחות צ'רלי שלי יזכה לצאת מהספינה הזו ביום מן הימים, ולחיות חיים רגילים על כוכב לכת רגיל, בו יהיו לו הרבה יותר אפשרויות בחיים. כן, אמר זד בחיוך. אני מקווה שכך גם יהיה לג'וסף. שני החברים חייכו זה לזה, ולאחר מכן ישבו עוד זמן מה בלי לומר מילה. תודה רבה שהאזנתם לכרוניקת טריאל. סדר ההאזנה לכרוניקת טריאל תלוי לבחירת המאזינים. תוכלו להמשיך לצפות בכל קטע שאתם רוצים. בתיאור הסרטון תוכלו למצוא קישורים לדמויות שמומלץ להתחיל אותם אחרי שראיתם את הקטע הזה. כדי להציע דמויות חדשות לפרסום, הגיבו לתגובה הנעוצה בסרטון. ואל תשכחו לעשות לייק, לשתף ולהגיב לסרטון.